שלום תלמידים יקרים, בשיעור שלמדנו היום למדנו על ספר שמואל. עוד לא קראנו בו, אבל עסקנו בספר עצמו ובשאלות שעולות לגבי מקומו בתנ"ך, כתיבתו, הדרך שאנחנו רואים אותו היום בתנ"ך. פתחנו בהשוואה בין שלושה מידעים שיש לנו אודות הספר. מצד אחד, אנחנו רואים שהגמרא מלמד אותנו, הברייתא מלמד אותנו, תנו רבנן, סדרן של נביאים, יהושע ושופטים, שמואל ומלכים וכו'. בואו נשים לב כמה שמואל יש לנו כאן באמירה הזאת של הגמרא. אותו דבר אם נסתכל בצד שמאל, כשאנחנו רואים את סדר הזמנים, אנחנו גם רואים רק אזכור אחד של שמואל. מאידך, אם נדפדף בספר, התמונה בתחתית הדף, אז אנחנו רואים למעשה שפתאום אנחנו רואים שמואל א' ושמואל ב'. אז מהי השאלה שעולה לכם כתוצאה מההשוואה של שלושת המידעים האלה? ובכן, חשבתם על זה. אז בואו נראה את השאלה. כן, השאלה הראשונה המתבקשת היא באמת כמה ספרי שמואל יש. אם מצד אחד אנחנו רואים שהגמרא מזכירה רק שמואל אחד, מדוע אצלנו בספר אנחנו מוצאים שיש שמואל א' ושמואל ב'? כביכול שני ספרים. אם אנחנו נעיין בוויקיפדיה, שאנחנו נראה שלמעשה מלכתחילה הספר באמת היה אחד. לא היו שני ספרים, אלא רק מאוחר יותר, כתוצאה מתרגום התנ"ך ליוונית, וכתוצאה מכך הספר הפך להיות מאוד גדול, אז אנחנו מוצאים שספרי שמואל ומלכים תורגמו ל4 ספרים, מלכויות א', ב', ג', ד'. תנסו לחשוב למה ספר שמואל נקרא מלכויות ולא נקרא שמואל. אבל אנחנו רואים שזה חולק לשני ספרים, ל4 ספרים. כך שמאוחר יותר, כשחילקו את הספר עוד פעם לשניים, לשמואל ומלכים, השאירו את החלוקה הזאת של א', ב', ג' וד'. אז אנחנו עכשיו מבינים למה באמת אנחנו רואים שיש לנו שני ספרים. הדבר השני שאנחנו עסקנו בו, כן, אם אנחנו נקיש על התמונה, אנחנו רואים שאנחנו עוברים. אם אנחנו נמשיך ונעסוק בספר עצמו, אז בהמשך לאותה ברייתא אנחנו קוראים מי כתב את הספרים. אנחנו קוראים, משה כתב את ספרו ופרשת בלעם ואיוב, יהושע כתב את ספרו ו8 פסוקים שבתורה, אנחנו נחזור לעניין הזה מאוחר יותר. שמואל כתב את ספרו ושופטים, שלמדנו בשנה שעברה, ורות. כן, והברייתא ממשיכה ומפרטת את הספרים הבאים. גם על הברייתא הזאת מתעוררת שאלה. כי אם אנחנו נסתכל בשמואל א' פרק כ"ח, אנחנו רואים שכתוב שם, ושמואל מת, והספדו לו כל ישראל. ובאיזה פרק אנחנו נמצאים? פרק כ"ח. וכמה פרקים יש לנו בספר שמואל? כן, אתם יכולים לראות כאן בצד ימין כמה פרקים יש בשמואל א', כמה פרקים בשמואל ב', והנה אנחנו קוראים בשמואל כ"ח ששמואל מת. אז איזו שאלה מתעוררת לנו כתוצאה מהשוואת הדברים האלה? תחשבו.
אני מניח שהגעתם באמת לשאלה המתבקשת, וזה מי כתב את 27 הפרקים הבאים בספר שמואל? כן, הרי ספר שמואל לא מסתיים בפרק כ"ח. למעשה השאלה הזאת מתעוררת גם בסיום התורה, סיום ספר דברים. כן, אנחנו קוראים בפרק ל"ד, פסוק ה', וימות שם משה עבד השם בארץ מואב על פי השם. אבל אנחנו רואים שיש עוד פסוקים. אז מי כתב את הפסוקים האלה? מה' ועד סוף התורה? האם התורה היא תורת משה שמשה כתב, או מישהו אחר? והגמרא דנה בדבר הזה. והגמרא מעלה שתי אפשרויות. האפשרות האחת, יהושע כתב את הפסוקים האלה. כן, אבל את האפשרות הזאת תוקף רבי שמעון. אפשר ספר תורה חסר אות אחת שלא משה כתב, וכתיב לקוח את ספר התורה הזה. והוא עונה, אלא עד כאן הקדוש ברוך הוא אומר, ומשה אומר וכותב. כן, כתיבת התורה הייתה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה מה לכתוב, משה חזר על הדברים וכתב אותם. מכאן ואילך, מפסוק ה', הקדוש ברוך הוא אומר, ומשה כותב בדמע, בדמעות. אז מה אתם אומרים? האם את התשובה הזאת אפשר לענות גם ביחס לשמואל? ששמואל 27 פרקים נכתבו לאחר שכתוב שהוא מת, ש27 פרקים הוא כתב כך בדמע? בואו נראה מה אנחנו יכולים, איזה תשובה אנחנו יכולים למצוא. תפתחו בבקשה בספר דברי הימים, פרק כ"ט, פסוק כ"ט. ותנסו למצוא את התשובה. אז כן, אם אנחנו נראה את הפסוק, ודברי דוד המלך הראשונים והאחרונים, כי אנחנו נראה שהסיפור על דוד המלך, הסיפור המקראי, כתוב לנו למעשה בשני ספרים. כן, אנחנו פוגשים את זה כבר בספר שמואל. אז דברי דוד המלך הראשונים והאחרונים הינם כתובים על דברי שמואל הרועה, זאת שמואל כתב, ועל דברי נתן הנביא ועל דברי גד החוזה. אז אנחנו רואים שלמעשה את ספר שמואל השלימו תלמידיו של שמואל, הנביאים נתן וגד. כן, זה מה שאנחנו למדנו היום